שלום, אני יורם מלצר, סופר ומתרגם, ואקרא לכם את קשת ינקלה מאת אביגדור המאירי, סיפור המתרחש במלחמת העולם הראשונה. קשת ינקלה. שחרורה של העיר הקטנה יבורוב מתחת עול הקוזאקים, כתוב בספר הזיכרונות אשר לדיוויזיה 15 באש שחורה על גבי אש לבנה, ורשום הוא בתור אחד הניצחונות היפים והמרים אשר לצבא הקיסר פרנץ יוזף הראשון במלחמת האיתנים. אלא שאחינו, בני ישראל בקהילת קודש יבורוב, יודעים את שלהם. ויודעים הם שכל ניצחון כביר זה בא מידו של נכד הרב מרא דאתרא, ינקלה החריף. אני, כשאני לעצמי, תמה על העניין. ניצחון זה עלה לי ב-22 איש גיבורי חיל, וגם שוקי כמעט שנתקפחה בו. ולפיכך הריני משתמט בזה לשמש עד לדבר, ומוסר אני את כל המעשה, כמו שסיפרה לי אותו אחותו הגדולה של ינקלה, ביום למדזיין של ספירת העומר, ביום גבורה שביסוד. אדוני יודע, התחילה אחותו דבורה בדמעות גיל בעיני האפורות היהודיות מגליציה. אדוני יודע מה פירושה של תשועה זו? לא, אדוני איננו יודע ולא כלום. אני מבקש את סליחה. אדוני הוא איש צבא באמת, אבל לדעת מה הביא לנו ניצחון זה, לזה צריך להיות יהודי מעירנו האומללה, יהודי יבורובי. כן, לזה היה צריך אדוני להיות פה בעירנו יחד עמנו ויחד עם הקוזאקים כדי לדעת קודם מי הם הקוזאקים בכלל ומי הם בשבילנו בפרט. ואדוני איננו יודע את זאת. הלא אדוני או שרודף אחריהם או, סליחה, שבורח מפניהם ומאין לו איפה לדעת אותם. לא כן? ואני אינני רוצה כלל וגם אינני יכולה למסור לו את זה בעל פה. מי שלא טעם טעמם של אלה, בין כך ובין כך לא ידע אותם לעולם. רוצה אני רק לספר לו את עניין הניצחון עצמו, את גבורתו של שרץ זה הקטן. מביט אני בשרץ הקטן המתהלך בבית, כאילו כל העניין איננו נוגע לו. ואני נזכר בסיפורו האחד של הרומניסטן יוקאי, באותו ילד פלא המנבא לכל הכפר את הטובות והרעות העתידות להתרחש להם לבני הכפר, והוא עצמו איננו יודע אפילו לדבר כהוגן, ואוכל הוא כל מיני שקצים ורמסים ועשבי חשאים העלולים להמית את האדם מיטה משונה ואיננו מרגיש בהם כל עיקר. אלא שיאנקלה שלנו לא היה עושה מעשים מגונים כאלה ולא רק שידע לדבר כהוגן, אלא שהיה לומד את כל סוגיית נשר בעל פה ביחד עם הרשב"א, הר"ן והרש, ואולם לבוא איתו בשיחת חולין פשוטה באמת אי אפשר היה. הוא לא שמע ולא הקשיב לשום דברים ולא ענה על שום שאלה שאיננה נוגעת ישר אל הסוגיה שלו. אך אם נגעו בסוגיה שלו, התחילו עיניו מתפשרות ופניו השחורים המלוכלכים העירו בחיין גבורה שבניצחון. ודבורה מספרת, למיתו של דבר, הרי רק קטן אומלל זה היה ממית עלינו דאגה כל הזמן, את כל סבלנו בעיניים עצומות ובלב מתכווץ מיצורים ובשתיקה. ואולם קטן זה, אישון עינינו הוא, והקוזאקים התעללו אצלנו יותר מכל בילדים. התעללות זו עלתה למרום קציה. להכיל אותם בשר נבלה היה הדבר הענוג ביותר, ולא את תענוגם הגדול מצאו בזה, שלימדו אותם לצאת במחולות על גבי ספרי התורה וכדומה לאלה. ואם כל הילדים התייפחו בצערם המוסרי ונכנעו אחר כך תחת יסורי הגוף שסבלו מידי הקוזאקים, הרי ילד זה היה עושה, השם יודע מה היה עושה להם, אלמלא היו מכריחים גם אותו לעשות מעשים אלו. מה מנע אותם? נס מן השמיים, במקרה התאכסן אצלנו המפקד הראשי שלהם, וככה ניצלנו מן הגזרות המרות שכל העיר התייפחה תחת מסען. ניצלנו, אמרתי אני, הצלה יפה היא זו, לראות בצרות כל העיר ויסוריה, ואם כל בני העיר סבלו מהם ומתגרתם בחומר, זאת אומרת בגזרות מעשיות, הרי אנחנו, בני הבית שלנו, אנחנו סבלנו ברוח פי שבעה מכולם. אדוני איננו מבין את העניין? באמת קשה להבין בני שטן כאלה. יצייר לו אדוני, יושב לו המפקד שלהם בביתנו, אוכל עמנו ביחד, מחייך עלינו בבת צחוקו הטמאה והערומה, מלטף אותנו במחמאותיו ובינתיים כותב לעינינו את הפקודות הנוראות שלו לקציניו, לגלח את זקני כל אחינו ופאותיהם ולהדביקם בפני אנשים, ואחר כך להלביש את אנשים שמלות הגברים ולהפך, וככה להכניסם את בית הכנסת להתפלל ביחד, וכל זה כותב הוא לעינינו ומראה לנו בכוונה את הפקודות הללו מזמן לזמן. וכדי להרבות בייסורנו, ממציאו תחבולות על תחבולות שונות במוחו השקור מיום ליום. ואחת התחבולות הללו הייתה מיוחדת במינה. פתאום, באמצע הסעודה, מתחרטו על כל המעשים הללו,
ומיד יושב וחוטב פקודה, להשיב תכף את כל הגזרות הרעות, לתת חופש גמור לכל היהודים בכל מעשיהם, ולא עוד, אלא לבקש מהם סליחה על אלבונם, וקוראו את הפקודה החדשה הלזו באוזנינו, ונמלח בנו כביכול אם לעשות את זאת או לא. ובזה הוא מושך אותנו ממש בעצבנו הנרגזים, ובכל פעם בנוסח אחר, וכל פעם מתייעץ בנו, ובכל פעם מתחרט על הפקודה החדשה, ואינו רוצה להשיב את הגזרה, עד שהקטן שלנו לא יעשה את רצונו. לדבר איתו בכבוד הראוי לו. איך זה? אדוני שואל, איך זה? פשוט מאוד. בשום כוח ובקשה לא עלה בידינו להביא את הילד שלנו, את הפרא אדם, לידי נהיגת כבוד במפקד העליון. ויש אשר הביא אותנו לידי פחד עד כדי יציאת נשמה. יצייר לו אדוני, בשעה שכולנו היינו מרתטים מפני עריץ זה עד כחולשה, הוא הקטן היה מדבר איתו כאם איזה נבל פשוט, מעליב אותו כלאחר יד, מדבר בו קשות ומגדף אותו בכל פה. לא הייתה מילה קשה שלא היה מנבל אותו בה, פעם אחת ירק לו, והוא, הזאת הייתה חוכמתו האכזריה, צחק על הקטן ואמר בבת צחוק, טוב, ינקלה חריף, את המילים הללו למד מפי אנשי העיר, טוב מאוד, אתה בשלך ואני בשלי, בעבור זה אשיב את פקודתי הטובה חזרה ואתן את פקודת הגזרה חדשה. בזה ענה על בזיונותיו של הילד, ואנחנו לחינם עשינו כל מה שבכוחנו להשפיע על הילד. הוא באחת הביט בנו בבוז ואמר, החזיר הזה בין כך ובין כך יישאר חזיר, משקר הוא, לא בוט תלוי הדבר, חזיר שקרן הוא ולא יותר. וכך היה, משחק זוועה זה נמשך כל הימים. ואולם, מה שמילא אותנו פחד עד כדי מחלת עצבים, היה קשתו של פרד ילד זה. לפני ימים אחדים כך, לאחר חג הפסח בערך, ראיתי והנה הוא עוזב את לימודו פתאום, ועוסק בעשיית קשת. אנוכי נזכרתי מיד שלג בעומר ממשמש ובא, ולא תמעתי עליו. דרך הילדים היא. אך פעם אחת ניגש אליי, מרים את הקשת למעלה ואומר, את רואה? קשת יעקב. גם שמי יעקב וגם ליעקב אבינו הייתה קשת, כמו שכתוב, בחרבי ובקשתי. ובקשת זו הרוג את המנובל שלנו. שמתי ידי לפיו, אתה משוגע, שתוק! מה משוגע? בואי וערך. ומנה ווי רץ אל החדר השני, אל חדרו של המפקד שלנו, ואני אחריו, למונעו מעשות דבר שטות. ועוד לא הספקתי להשיג אותו, והוא כבר עומד מול המפקד, מרים את קשתו כלפי פניו ואומר, פוף פף אסב! פוף אדום, כך יובדו כל אויביך השם, וירה בו חץ. המפקד צחק בקול רם ושוב אמר כדרכו, נו טוב, ינקלה חריף, חץ תחת חץ, למחר אני עורך חץ לבית הכנסת שלך. לא תזכה לזה, טיטוס הרשע, אמר הילד בשעת נפש ויצא. והמפקד ישב וכתב פקודה, וצחק ובינתיים פנה אליי, מה אמר השרץ הזה? בארתי לו שכינה אותו בשם טיטוס הרשע, וגם את פירושו של כינוי זה מסרתי לו כפי ידיעתי. המפקד צמצם את גבות עיניו, הרהר קצת, אחר כך קם ממקומו, עשה פסיעות אחדות ושלח אותי החוצה. אני עזבתי את החדר, ובינתיים רואה אני, הוא לוקח את פקודתו וקורע אותה לגזרים, ופיו מקלל, יהודיון ארור, והשליך את הקרעים אל מתחת השולחן. את תנועות כמו אלה ראיתי אצלו לא פעם, אחרי היכנסו בשיחה עם הקטן. בתחילה לא ראינו שום שייכות בין זה לזה, ואחר כך, כשזה שינה ושילש, צחקנו. מפי עוללים ויונקים יסד את העוז. אלא שבימים האחרונים התחיל משחק זה עובר לסכנה. ינקלה שלנו היה מדבר דברים ששערנו סמר להם, ובמידה שאנחנו נמסנו מפחד, הוא היה מתהלך עליז וטוב לב, כאילו רואה הוא איזה מלאך מושיע הולך וקרב. ולפני 4-5 ימים שומעת אני אותו אומר לאחותי הקטנה, יודעת את תרוחלה? זאת לא קשת, בקשת זו אי אפשר לעשות ולא כלום. אני אמציא לי קשת אמיתית, אקדוח, יודעת את? לג בעומר הולך וקרב. אחותי הקטנה ניגשה אליו, שמה את ידו על פיו ולחשה לו דבר מה. אחותי זו הקטנה הייתה בכלל יצרו הרע של הקטן. היא הייתה בת סודו בכל דבר. כשני בעלי ברית, אויביו המרים של המפקד, היו מתהלכים תמיד ומתלחשים. ואם אנחנו גערנו בו בנזיפה על מעשיו והליכותיו עם המפקד, הרי היא הייתה תומכת בו תמיד ומעודדת אותו. וגם עכשיו לחשה לו בוודאי מעין זה. אני שוב פעם גערתי בו בנזיפה, חטפתי את הקשת שלו ושברתי אותה. הוא צחק, שברי ומה בכך, בין כך ובין כך לא תצלח לכל. ללג בעומר יהיה לי אקדוח, והוא לא יזכה להס, שרץ. שמתי ידי אל פי והשלחתי בחוצה. בימים האחרונים לא קרה דבר יוצא מן הכלל.
המפקד חדל מעשות רעה בעיר, לא מתוך חרטה חלילה, אלא מטעם אחר לגמרי. עסוק היה יותר מדי. מורגשת הייתה כעין תנועה במחנה האופיצרים שלו, ובינתיים כמובן לא פסקו מלהשתקר עוד יותר מאשר בתחילה. ואמש, בתוך שחרונו של המפקד, נכנס אליו הילד ובחוצפה יתרה אמר לו, ובכן, מתי כבר תלכו מפה? עליך למהר, יא למחרת יהיה לג בעומר. המפקד כמובן לא הבין מזה אף מילה, אך כדרכו תמיד ענה לו, אם תאכל חזיר, אתן פקודה לגדוד שיצא תכף ומיד. ואיך תיתן פקודה? איך? פשוט אתן פקודה שיצאו, שיברחו מפני האבסטריים שלכם. ישמיעו יריה בתותח ויצאו בבת אחת, טוב? הקטן הרהר לרגע ואמר, טוב, אכתוב את הפקודה. נו, אם ככה, הלך חזיר, אבל בברכה, בכל רם, קודם כל אכתוב את הפקודה. המפקד ישב בצחוק פרוע וכתב את הפקודה הקצרה. אנחנו עמדנו מן הצד וצחקנו על כל הדבר. רגילים היינו למשחקים מעין אלה. בינתיים יצא הילד לרגעים אחדים ושוב נכנס בבהלה אלינו. דבורה, דבורה, לכי מהר, אמא קוראת לך. נבהלתי החוצה על אמא, אך לא מצאתי את אמא בשום מקום. ופתאום הנה יריה מזעזעת מחרידה את כל החצר. ואחרי היריה והנה רוחלה שלנו יוצאת בבהלת מוות מן החצר של המפקד ופיסת נייר בידיה. אני הכרתי את הפקודה בידיה. שאלתי אותה לאן היא בורחת, אך היא לא ענתה לי מילה. רצה כחץ מקשת כלפי המפקדה. רצתי לחצר שמשם נשמעה יריה ותמונה מבהילה מסתרת לפניי בכל זוועתה. המפקד מוטל מת ועל צידו ינקלה. לא עצרתי כוח להוציא אף מילה, נחנקתי והתעלפתי. יריית תותח הקיצה אותי, וכעבור חצי שעה והגדוד בורח על נפשו מן העיר. ואת השאר הלא יודע אדוני. עוד באותו לילה, שלשום, נכנסתם אתם ובראש הגדוד שלכם, רוחלה אחותי וינקלה עם הקשת, קשת יעקב.